רבי שלום אומר, מלך בוסו ודום, זה ספק שאתה יכול להגיע אליו. תראה, תעשה אפוינטמנט אל הפרזידנט, אל הנשיא. תראה, אומרים לו, מה, הנשיא עסוק, אין לי זמן בשבילו, אבל יש לו פרוטקציה. בסדר, קיבלת אפוינטמנט. עכשיו הוא רק בוסו ודום, אתה לא יודע, בדיוק ביום הזה הוא נעשה חולה. אפילו, בדיוק, ביום הזה נעשה חולה. אז הוא לא נכנע, הוא לא יכול להיכנס. אפילו שאתה יכול להיכנס, אז אולי הוא לא יציית אותך. הוא אומר, לא, לא יכול לעשות את הרצון שלך. הקדוש ברוך הוא כן, אני... כשם אלוקינו וכל קוראינו אלוהיו. לצורך ולגבריל ולמחו על זה. כשאדם בא לקדוש ברוך הוא לא צריך את אף אחד, רק את הקדוש ברוך הוא, ושם לא צריכים שונתו, לא צריכים גבאי, לא צריכים אפוינטמנט, לא צריכים מזכיר, מזכירות, והכל דמיונות, הוא בא אלוקים לדבר לו. אז זה יהיה כשיבוא משיח, אז הוא יגלה את העיניים שלנו, שכל אחד ירגיש את האלוקות שיש בכל דבר, אז לא נפחד מאף אחד, שום דבר לא יפחיד אותנו. בחור, יש לו בעיות, צריך שידוך, אז אל תהיה כל כך עצבני, שאני אשמח לעזור לך. זה בא מרוב עצבנות, אדם כל כך מפחד, אולי אני אף פעם לא אתחתן. מי אומר לך דבר כזה? אז הוא כל כך מפחד, באברך כל כך מפחד מהבית, ומכניס פחד בבית, מה אתה מפחד? מה, אל תפחד מאף אחד, מאף אחד בעולם. או האחד בעץ לעבודה כל כך מפחד, הוא יזרוק אותי, הוא יזרוק אותי, יש עוד עבודה. ולא בזה יהיה מקום אחר. או האחד יש לו ביזנס מפחד, שבדיוק הקונקרנט שלו, השכן, ההתחרות שלו. אז הוא בדיוק פתח גם כן חנות כזו, הוא כל כך לא ישן, הוא עכשיו ייקח את הביזנס שלי, ורואים במציאות, רואים, אחד בא, מוכר, דברים טובים, מצוינים, במחיר זול, וההוא מוכר סמרטוטים במחיר יקר, וכולם רצים אליו. רואים את זה מציאות, לך ב-13. הוא לא מבין, מה קורה? אני מותר מהספורה הכי טובה, ובמזול, ובא הוא סנטן וגאביץ, ומוכר את זה יקר. אז זה רואים שמה שהגמרא אומרת בקידושין, לא היה עשירוס מן האומנס ולא היה עניאס מן האומנס, אלא הכל תלוי בקדוש ברוך הוא. אין מזל, רק הקדוש ברוך הוא, לא מה, אין דבר כזה מזל, אחר כזה גם כן צרה, יש לי מזל רע, הוא הולך כל כך שבוע, יש לי מזל רע. מי אומר לך, יש לך מזל טוב, מה אתה אומר מזל? רק רוצים מהקדוש ברוך הוא שתחזור אליו, אם אתה חוזר לקדוש ברוך הוא, אז ברוך השם יום יום, הוא כל כך מבסוט, מה אני, לא היה לי שום גרוש, והיום ברוך השם, הוא כל כך שמח בחלקוי. הוא עושה מיליונים שיעשה ביליונים, מה אכפת לי, כי יש ברוך השם שיש לי. זה פעם שאדם יש לו עצבים חלשים, אז הוא תמיד מקנה את השני, אבל תראה, הוא עושה מיליונים, מה אכפת לך, שיעשה ביליונים, העיקר שיהיה לי, אני ברוך השם, מה שיש לי הוא כל כך שמח, אז יראה ברכה בעבודתו. מה שאין כן כשהוא, תמיד אין מזל רע, מזל רע, מזל שלי כל כך מזל רע. מי אומר שמזל רע? אבל תראה איזה צרות, מה? הגמרא אומרת, אין עוני, אין לו מדעת. איך אדם נעשה עני? אין לו דעת, אין לו שכל.